ما انا سمعت هم يخلوني اتخطينا اخشى شيء ايه مات خليم تجيتش مسافة عمر ايه؟ لا توخ كان ده بتوخ تخشب זה לא השתלם מה שתי שניות אחרונות. תקחו אותי שם מהשקט את ההומו. בוא. איך הגעתי למסקנה שלי הומו בכלל? הנה, תראה. זה טרנד, כולם משתמשים בזה. הומו. שמואל. הומו. די. יסמין. מוכה של בנות. קוקסמל. ממש מעליף כבר. הומו. די כבר. באיזה חברה אנחנו חיים שהומו נחשב כללה? שאנחנו לא יכולים לכבד אחד את השני. אני אומר לך, הומו זה בדיוק בן אדם כמו שאר בני אדם. בדיוק אותו דבר. אז אני אוהב בולבולים. אז מה? מה הבעיה? אני לא מבין. כולנו אותו דבר, כולנו שווים. אתה יודע מה דניאל? מה? אתה צודק. אתה יודע עוד משהו? מה? יש לי התבדות. אני הומו. איך אתה הומו?